ההידרדרות שלי. עכשיו, מה הבעיה? מה מהות השאלה? כי הרבה פעמים אנשים מנסים לבדוק אם הם בדרך הנכונה או לא, לפי מה שמרגישים. אבל זה לא בהכרח נכון. זה לא בהכרח נכון, כי לפעמים יכול להיות שאתה חייב להרגיש את הרע הזה, בשביל שאחר כך תוכל להרגיש טוב. נגיד, עושים לך ניתוח, תחב שיחב לך בשביל להיפטר מהבעיה באופן מתמיד. נגיד, בן אדם אומר, יש לו איזו מחלה ביד, אז הוא רואים צריך להוריד לך את היד. אז הוא אומר, זה כואב לי, נגיד. הוא אומר, לא בסדר, אבל זה הטיפול, אתה אין מה לעשות. אחר הוא אומר, לא, אבל אם אני בכלל רוצה להיות בריא, אז דרך זה יכול להיות שזה כואב לי. איך יכול להיות שאתה אומר לי שבשביל לעשות אותי בריא, אתה צריך להשפז אותי בבית חודים כמה חודשים, איך זה יכול להיות? הוא אומר, תקשיב, כדי להציל את חייך, אתה צריך להיות כמה חודשים בבית חולים, אוקיי? עכשיו, מה שאני מנסה לומר שברמה הלוגית הטכנית, בן אדם כדי להיות מאושר ביום יום, הולך ועובד ומרוויח כסף ואז נהיה מאושר. אבל זאת אומרת שהוא בעצם מתאמץ בשביל להיות מאושר. אבל לכאורה בן אדם מגיד, אם אני רוצה להיות מאושר, אז איך יכול להיות שכדי להיות מאושר אני צריך לעבוד? הרי לעבוד לא עושה אותי מאושר. אז מה, בשביל להיות מאושר אני צריך לעבוד ולא להיות מאושר? אלא, מה זה החיים? אתה רוצה להיות מאושר? תתאמץ ואז תהיה מאושר, משהו כזה. בכל מקרה, יכול להיות, שזה לא נכון, יכול להיות שבדרך לאושר אתה כל הזמן אמור לחוות עוד רגעי אושר ועוד רגעי אושר ועוד רגעי אושר עד שהם יותר גדולים, יכול להיות גם, כי יכול להיות הרבה תיאוריות. בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, בן אדם שיגיד המדד שלי הוא לפי כמה אני מאושר, הוא בבעיה. כי מאוד יכול להיות שהחפירות הספציפיות גורמות לך סבל, אבל אדרבה, הסבל הזה הוא סימן שאתה מתקרב. עכשיו, איך אפשר לדעת? נגיד, אתה היום, נגיד דוגמה, אמרת לי איזו שאלה מסוימת, שלכאורה השאלה הזאת היא שאלה שמעידה על סבל חדש. כי בן אדם שאומר, אני רוצה דבר בהיפוכו, הרי בעצם הוא סובל יותר. אבל מצד שני, אבל זה בכיוון הנכון. עכשיו, איך בן אדם יכול לדעת האם הסבל שהוא סובל, האם זה לכיוון הטוב או לכיוון הרע? עכשיו אני אקדים ואגיד, שלא משנה מה אני אענה, התשובה הזאת לא תהיה מוחלטת עבור מי שלא סיים את זה, למה? כי אתה יכול רק להאמין לי, מי אמר שזה נכון, אולי לא. אין לך דרך לדעת, אבל אף על פי כן, אני אתן את התיאוריה שלי. התיאוריה שלי אומרת ככה, שהמדד, האם אתה מתקדם או לא מתקדם, אל העושר, אל השלמות, אל מה שאתה לא רוצה תקרא לו, הוא בכלל לא מדד של... הוא לא מדד של תחושות, הוא לא מדד של היום יותר טוב לי, יותר רע לי, בשנה האחרונה יותר טוב יותר, אני לא קשור לזה בכלל. יכול להיות שנגיד בשנה האחרונה עבר לך 90% וזה השנה האחרונה לפני שאתה מגיע לחופש. יכול להיות. עכשיו, המדד הוא אחר. המדד לדעת מבחינתי, אם בן אדם רוצה מדד אובייקטיבי במרכאות, האם הוא מתקדם או לא מתקדם, המדד הוא מדד של איזה מילה? יפה, הבנה ושכל, יפה. המדד הוא מדד שכלי. עד כמה השכל שלך יותר מפותח היום מבעבר. עכשיו פה אתה יכול להגיד, רגע, אולי אני הייתי היום יותר טיפש. יכול להיות, אבל באופן יחסי אתה עדיין יכול לשים לב, יכול להיות שברוב שאני הייתי יותר טיפש, אתה מבין דברים יותר טוב. יכול להיות. אבל אף על פי כן, באופן יחסי אתה יכול לראות שאתה מבין דברים יותר טוב. עכשיו אני רוצה לתת לכם מדדים. אפשר גם לשאול למה זה המדד. עכשיו אני אתן לך נקודה להבין למה זה המדד. נקודה, אני אתן לך נקודה. ומי אמר שזה המדד? תשובה. כל תשובה שאני לא אתן לך עכשיו, אתה לא יכול להיות בטוח ב-100% שהיא נכונה, כי אתה עוד לא סיימת את זה, ואתה עוד לא... אף על פי כן, אתן לך כמה נקודות למחשבה, למה המדד הוא דווקא שכלי, למה? כי מבחינתי הפתרון של המשוואה הוא שכל. אתה בסופו של דבר נמצא פה בפרדוקס של טוב ורע, שבשביל לפצח את הפרדוקס הזה, כי יש פה פרדוקס, אני רוצה להרגיש טוב, אבל אם אני ארגיש רק טוב, אז אני לא ארגיש טוב. אז אני בשביל להרגיש טוב, אני צריך להרגיש רע, אבל אני לא רוצה להרגיש רע, אני רוצה להרגיש טוב. יש פה איזה פרדוקס כזה, שכדי לפצח אותו, אתה צריך שכל. פה, שכל. רבי נחמן אמר על הבת מלך, צריך לשום שכל כדי להוציאה. אתה צריך שכל, הדרך לפתור פה את החיים האלה זה שכל, זה שכל, הבנה. השאלה הבסיסית, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, היא שאלה רת גורל. ותשובה, מאיפה מוצאים תשובה? משכל, מאיפה תמצא תשובה אם אין לך שכל? עכשיו, וזה דבר אחד. דבר נוסף, מה שאני מלמד פה, זה כאילו להביא אותך למצב שכאילו לא תראה את הטוב ואת הרע, אלא תסתכל על השכל שבדבר. משהו מעין זה. בכל מקרה,
אתה הבנת, הבנת לך איזה כיוונים מסוימים. בכל מקרה אמרנו כזה, המדד הוא שכל. אם אתה רוצה לדעת האם אתה מתקדם או לא מתקדם, אתה צריך לקחת דוגמה דבר, לשאול את עצמך, אוקיי, אני רגע רוצה לתת עוד דוגמה. נגיד יכול להיות בן אדם, שלפני שנה נגיד הרביצו לו, תקשיבו טוב טוב, בן אדם נגיד לפני שנה היה חולה וסבל. עכשיו הוא למד את מה שאני מלמד, ועכשיו הוא חולה בדיוק באותו מחלה, והוא לא סובל, הוא בכלל מאושר, הוא אומר, וואו, איך התקדמתי. זה לא בכך מעיד על התקדמות. זה לא קשור, זה לא אינדיקציה להתקדמות. כי אני מבחינתי חושב שהשלמות שלך תהיה ביום שאתה תסבול אפילו יותר מבעבר ויהיה לך טוב עם זה. הפוך. מי אמר שהמטרה היא בכלל שתהיה מאושר? אולי המטרה היא שתהיה מאושר מזה שאתה סובל. אבל ברגע שבן אדם סובל וטוב לו מזה, אז הוא לא סובל. זה בדיוק אותו דבר. אני יודע שקשה לך להבין את זה, כי חסר שכל, כי זה דבר מפוכו. אל תקריא את זה שזה כולם כאלה, אפילו אני כזה, רק אני לא יודע שאני כזה, לכן לא כזה. לא הבנתי אז, לא הבנתי. לא משנה, תקשיב משהו אחר, תראי. אני אומר עוד פעם, המדד הוא לא מדד של תחושות. אם בן אדם אומר, אני לפני שנה הייתי חולה, הרגשתי X, היום אני חולה, לא אכפת לי שאני חולה נגיד, זה לא, התחושה כשעצמה היא לא אינדיקציה להתקדמות. כי היא לא אינדיקציה מבחינתי, כי פה המטרה היא גם לא להרגיש משהו מסוים, המטרה היא להבין משהו מסוים. אני יודע שאת אומרת בלב שלך כן, אבל אני רוצה להרגיש טוב, מה אכפת לי? לא, אני לא מסכימה עם זה. אם את לא מסכימה. לא מסכימה, אני חושבת ש... רגע, מה אני שאלתי? מה? אני שאלתי אם את לא מסכימה, לא למה את לא מסכימה. זאת אומרת, מה כי... שאמרת, שזה, מה לא, אמרתי? שזה לא מדד, כאילו... בעיניי. נכון, בעיניי. בעיניי, בעיניך, אבל אני לא מסכימה עם זה. למה את לא מסכימה עם זה? כי זה פרשנות, זאת אומרת, הכל תמיד עובר דרך השכל. זאת אומרת, זה עניין של פרשנות. אז? ואם אתה חווה איזשהו מאורע מסוים, אחר כך... אתה מפרש אותו בצורה כזאת או כזאת, או שאתה סובל, או שאתה לא סובל. אז התחושה באה אחרי השכל. אם בן אדם, אני מסכים איתך, אם בן אדם אומר, פעם כשקרה לי ככה, הבנתי ככה, היום אני מבין אחרת, או היום אני מבין עוד משהו, זה אינדיקציה ששכל שלו התפתח. נכון. סבבה. לזה התכוונתי. סבבה, אבל אז האינדיקציה שהתפתחת, היא לא בגלל שהרגשת משהו מסוים, אלא בגלל שהבנת משהו מסוים. אבל באותו מידה, גם יכול להיות שלפני שנה היית חולה והיה לך רע, ועכשיו אתה חולה ורע לך כפל כפליים, וגם זה סימן שהתקדמת, כי הבנת עוד משהו. מבינה את ההבדל? מה הבנת אותי? שיכול להיות שבן אדם יש לו איזה מאורע, והוא נורא סובל, אחרי זמן מסוים יש לו בדיוק את אותו דבר, והוא מפרש את זה בצורה אחרת בגלל שהוא הבין, הוא הבין משהו, אז הוא מרגיש אחרת, הוא מרגיש יותר טוב, אבל לפעמים אפילו יותר סובל, אבל ההבנה שלו במקום אחר. בדיוק. אז מה שאני אומר זה כזה דבר, למה אני מחדד את זה? כי יש אנשים שאומרים, ביחס לעצמם, כן, פעם היה לי רע, היום לא אוכפת לי נגיד. אבל יכול להיות מה שאנשים לא יודעים, שיכול להיות שאם אתה מתחיל להרגיש יותר ויותר טוב, יכול להיות שאתה גם, כאילו, אם יכול להיות תיאורטית, שבשביל להגיע לגן עדן, אתה צריך לעבור דרך גיהנום, גם מאוד יכול להיות שהדרך לגיהנום היא דרך גן עדן. זאת אומרת, יש אנשים שכאילו מרגיש יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, והוא לא קולט שהולכים לחסל אותו. כאילו, זה הרגעי חסד האחרונים שלו. כאילו, זה שעכשיו אתה חולה ואתה מאושר, אתה אומר, וואו, תראה איך אני מאושר. אתה לא יודע שהמחות של חסד שלך עומד להיגמר, אבל אתה הולך לחטוף כזאת מכה, אז אתה אומר, חבל שהיה לי קודם טוב בכלל. הלוואי שהיה משיך סבל. וזה לא בהומור. כי הסבל הכי גדול, עכשיו תקשיבו טוב טוב, הסבל הכי גדול, הוא מגיע אחרי שטוב לך, ואת רואה שעדיין חסר לך. והאושר הכי גדול, מגיע אחרי שהכי רע לך, ואת רואה שלא חסר לך כלום. עוד פעם, הסבל הכי גדול, הוא מגיע ביום, כאילו בן אדם נגיד יש לו מטרות, והוא משיג עוד מטרה, ועוד מטרה, ועוד מטרה, ועוד מטרה, כל המניע לו יותר טוב. הוא חושב שהוא מתקרב לאושר, משהו לא יודע מה הולך לחכות לו בסוף. הרי בום שאתה תסיים את המטרות שלך, לכאורה, הגעת אל האושר, אבל מה שאתה לא יודע, שכשתסיים את המטרות שלך ותראה שאף על פי כן אתה עם חיסרון, אתה תרגיש כל כך רע, שזה תגיד חבל שלא הייתי, חבל שאני לא חוזר אחורה, שאני יכול לשלוט את עצמי שמחר יהיה יותר טוב, עכשיו אני כבר לא יכול לשלוט את עצמי. לעומת זאת, הבן אדם, נגיד שכל המניעה לא יותר רע, הוא אומר, רע לי, רע לי, רע לי, רע לי, רע לי, ואז הוא מגיע לזה מצב שזהו, אין יותר רע. רגע, אבל אין בסוף כלום, כאילו לא קורה שום דבר, אז מה אכפת לי שרע לי, כאילו? כאילו, בסדר, נו, אז מה? כאילו, מה הבעיה? ואז הוא כאילו משתחרר, אני... זאת
אני אומר בזה היגיון, שיכול להיות שדווקא נהיה לך יותר טוב, זה בכלל סימן רע. בכל מקרה, אני מנסה לתת סוג של אינדיקציה. עכשיו, רגע, אני רוצה להסביר עוד דבר, למה טוב ורע הם לא כל כך אינדיקציה, למה לא אינדיקציה? כי בסופו של דבר המטרה, אחת המטרות זה גם לצאת מהלופ של הטוב והרע. הרי אחת המטרות של המטרות היא לצאת מהטוב ורע, להיות במשהו שהוא מעבר לטוב ורע, שאתה שולט בטוב וברע, משהו שהוא לא טוב רע, טוב רע. עכשיו, ולכן, אם האינדיקטורים שלך הם לפי טוב ורע, אז האינדיקטורים שבעצם שאתה מנסה להיפטר מהם, הרי כל הרעיון זה לנסות להגיע למקום שבו אתה תהיה בפרספקטיבה שמחוץ לטוב ורע, שאת הטוב ורע עצמם תחווה אחרת. אבל אם בן אדם עושה שאינדיקטורים שלו הם לפי טוב ורע, אז הוא כאילו לא, מה עשה פה? עכשיו, אז מה שאני אומר בעצם, אני אומר שהאינדיקטור הוא שכל. עכשיו, איך תדע מה זה שכל? פשוט תבדוק כמה שכל יש לך. עכשיו, בוא ניתן דוגמאות איך בן אדם יכול לדעת כמה שכל יש לו. עכשיו, מה זה נקרא שכל? בוא ניתן דוגמאות, לדוגמה. אם נגיד אתה לוקח דבר, אומרים לך מה אתה חושב עליו, ואתה נותן פירוש, נגיד, ואז אומרים לך, ואז עכשיו נגיד שאולי לך מה אתה חושב עליו, אתה יכול לתת חמישה פירושים. זאת אומרת, באופן יחסי יש לך יותר שכל. אם נגיד אומרים לך משהו, כן, זה בטוח ככה. רגע, זה גם ככה וגם ככה ואולי ככה ולמה ככה וזה, וואלה, קיבלה מנה קיבל שכל. זה דוגמה אחת לאינדיקציה של שכל, שזה לא לזלזל בזה. כי אנשים נראה להם אולי, בסדר, נו, אז אני מבין שזה לא משנה וזה. הקטע הזה שאתה לוקח דבר ואתה יודע להפוך אותו, זה אינדיקציה שאתה בעצם יודע להפוך את המחויב לאפשרי. הרי כל הברדק נוצר מהמחויבים. עכשיו, אם השכל שלך מתחיל להתפתח וכל דבר אתה מתחיל לראות בעוד זוויות, אתה כאילו מתחיל לצוף מעל הטוב והרע. כי הטוב והרע הם בעצם בגלל המחויבים. מחויב לי שזה ככה, מחויב לי שזה ככה, מחויב לי שזה טוב, מחויב לי זה רע. ברגע שהשכל שלך מתחיל לקחת דברים, נגיד לדוגמה, נגיד שאתה שומע חדשות, אם נגיד תלך 10 שנים אחורה, היית שומע חדשות, אתה בטוח שמה שאמרו זה נכון. עכשיו פתאום אתה אומר, רגע, אולי זה שאמרו ככה זה בכלל הפוך, אולי זה ככה, גם מי אמר שזה ככה, כל הדברים האלה. מה שזה נותן לך, כאילו זה השכל שלך התפתח, מה שזה נותן, שגם אם אומר לך טוב לך או רע לך, אולי גם מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע, אני יכול לבחור וכו' וכו'. זה דוגמה אחת לשכל, זאת אומרת, שכל נמדד בכמות ההיבטים שאתה יכול לראות שיש לדבר. אני אחדד את זה יותר, כמות ההיבטים שאתה יכול לראות שיש לכל דבר היא בעצם סוג של להפוך את המחויב לאפשרי. כי אם אתה לוקח משהו ואתה רואה אותו רק ככה, אז הוא מחויב. אבל אם אתה מרגע זה גם ככה וגם ככה וגם ככה, זה נקרא אפשרי. זה אינדיקציה אחת. עכשיו, אינדיקציה נוספת נגיד לשכל, איזה אינדיקציה נוספת לשכל אפשר להביא? היכולת לדוגמה להבין דברים מופשטים. יש הרבה דוגמאות לשכל. מה זה נגיד היכולת להבין דברים מופשטים? אני אתן לכם דוגמה. נגיד לדוגמה שאומרים לך סיטואציה. ואז מביאים לך עוד סיטואציה אחרת בנושא אחר. עכשיו, אנשים בלי שכל, זה מדד. אני נותן מדדים איך אתה יודע אם התקדמת, איך אתה יודע אם השכל שלך התפתח. אתה עכשיו מביאים לך סיטואציה, מביאים לך עוד סיפור אחר. רוב האנשים הרגילים בעולם, שאין להם חשיבה מופשטת, לא יראו את הקשר בין הדברים. נגידו, זה סיפור אחד, וסיפור אחר לא מבין את הקשר. מי שיש לו חשיבה מופשטת, הוא אומר, רגע, הסיפור הזה זה בכלל אותו מבנה של הסיפור ההוא. אתה לוקח סיפור, אתה אומר, רגע, הרי כשהוא מדבר איתי על זה וזה, זה בכלל, אתה כאילו מפשיט את, אתה לוקח את הלבוש, מפשיט אותו, והולך ל... זה נקרא, לדוגמה, חשיבה מופשטת. או נגיד לדוגמה, נגיד, שמדברים איתך על איזה רעיונות, אתה הבנת אתה? מה אתה הבנת? מה זה חשיבה מופשטת? מה הבנת? אני ידעתי זווית אחת של המופשטת. אתה לוקח צורות ומפשיט אותן, תסביר את זה. שאתה רואה את המבנה מתחת לצורות ואתה יודע לראות אותו... אתה רואה יותר את המהות של הצורה. זה נגיד משהו שאובייקטיבית, אובייקטיבית אתה יכול על עצמך נגיד כמדד, להגיד וואלה, היום יש לי איזה שאלה לי את זה פעם. היכולת שכשמדברים איתך על משהו, שאתה בעצם שומע שם משהו נוסף, אתה שומע את המבנה של הדבר, אתה כאילו רואה איך זה קשור לדברים אחרים. אם נגיד מישהו אומר לך משהו באיזה נושא, אתה אומר, רגע, אם הוא אומר את זה ככה, אז בעצם זה אומר שהוא חושב בתבלית מסוימת, ואז במילה, במשהו אחר, הוא כנראה יחשוב באותו דבר. נגיד, לדוגמה. דבר נוסף, יש את הקטע שמדברים איתך על דבר מופשט.
נגיד, מביאים לך איזה רעיון כזה, ויש אנשים שהם לא, קשה להם לתפוס דברים, דברים מופשטים. יש אנשים שאומר, לא, הנה, הבנתי, הבנתי כל מיני, כאילו הבנתי. אוקיי, עכשיו, כל שכן מכאן וחומר, שהנושאים שאני מלמד פה, יש לפעמים דברים שכדי להבין אותם אתה צריך הרבה הקדמות. רבי נחמן אמר, יש התבוננות התורה, יש התבוננות התורה, יש כאילו בתורה איזה שכל מסוים, שכדי להבין אותו אתה צריך שיהיה לך את כל המשהו שבעולם. מה הדבר הזה? את כל הגדמות שבעולם? את כל הכסף שבעולם. רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר כזה דבר, שלושה דברים אמרתי שונה מאנשים. אחד הדברים, אנשים אומרים שצדיק לא צריך כסף. של מה צריך צדיק, מה צדיק צריך כסף, מה עושה עם הכסף? רבי נחמן אמר, ואני אמרתי יום הפוך, אני אמרתי שיש התבוננות בתורה, שבשביל להגיע אליה אתה צריך את כל הכסף שבעולם. שאם אפילו יש שקל אחד בעולם שהוא לא רשום על שמך, אתה לא יכול להבין את זה. עכשיו, מה רבי נחמן אמר, מה זה הכסף הזה? הכסף הזה זה הקדמות. יש שכל מסוים, שבשביל להבין אותו אתה צריך להבין הרבה הקדמות. זה מה שכתוב, זה בתורה משר דסקין על הדעתי. שיש לך הקדמות ועוד הקדמות ועוד מה שם. עכשיו, מי ששם לב למה שאני מלמד פה, ללמידה הזאת, זה הכל בנוי בהיררכיה של מושגים. יש לך כאילו מושגים ועוד מושגים ועוד מושגים ועוד מושגים, ואז בונים איזה מושג אחר, ואז בונים איזה מושג אחר, והמושג הזה מסביר את המושג הזה, ובסוף הכל אמור להביא אותך לאיזשהו משהו שהוא מחוץ למושגים האלה, משהו שהוא כאילו על מושגים. עכשיו, אחת האינדיקציות של בן אדם לדעת שהוא התקדם, שזה קצת אינדיקציה בעייתית, אבל מבחינתי זה אינדיקציה, זה היכולת לתפוס את מה שאני אומר על סמך כל ההקדמות שהבנת עליהם. זאת אומרת, יש דברים, שאם אתה נגיד לוקח ואתה קורא את הספר ואתה שומע את ההרצאה נגיד, זאת אומרת, אין מצב שהייתי מבין את זה נגיד לפני שנה, שנתיים. עכשיו, אבל לא בגלל שאתה לא מכיר את השפה, אלא בגלל שברמה הרעיונית זה רעיונות מורכבים. וכאילו, עכשיו, ברור שבן אדם שיבוא גם יבין את זה, אבל אתה כאילו מבין את זה אחרת, כי, יש, כי הרעיונות עצמם אומרים לך משהו מסוים עכשיו. זה הדבר הספציפי הזה שאותו גם בעוד מקומות. יש אותו גם בעוד מקומות לך. נגיד, אתה יכול להגיד יהדות ללמוד. יכול להיות שאם אתה תלמד הרבה יהדות, רק כשאתה תקרא איזה משהו על אברהם אבינו, אז אם למדת הרבה הקדמות על אברהם אבינו, אתה פתאום תבין את אברהם אבינו יותר טוב, נגיד. ומהיבט מסוים, גם זאת התקדמות. אם אתה כאילו רואה דברים בהיררכיה כזאת, במושגים מסוימים, סוג שאני כמובן, כי השכל שלך יתפתח. עכשיו, אני אומר לכם יותר מכל מה שאני אומר, עכשיו עוד דבר נוסף. אם בן אדם מרגיש שהוא תקוע, בן אדם מרגיש תקוע, אומר, אין, אני לא יודע איך להתקדם, לא יודע מה לעשות. תשובה, לך תקנה עוד שכל. אם אתה נגיד יושב עם עצמך, אין בלתו. אתה יושב עם עצמך, אתה נגיד אומר, אין, אני לא מצליח להבין את עצמי, אני לא יודע מה לעשות. תשובה, לך תעשה משהו שיפתח לך את החשיבה. משחק לפיתוח החשיבה, משהו. כי בסופו של דבר יש פה פרדוקס שאתה צריך להבין אותו. עכשיו, השכל הוא האינדיקציה. עכשיו, יש כאלה שיגידו למה הוא אומר שכל, מי אמר שזה שכל, סיפורים ועניינים. בסופו של דבר, בוא נסכים שמה שמשנה זה שתרגיש טוב, בסדר? אבל מה לעשות, אי אפשר להרגיש רק טוב, ויש פה את הפרדוקס הידוע וכו' וכו'. ולכן אני לא חוזר בי, ואני אומר שהמדד הוא שכל. למה? כי רגש הוא נזיל. אתה יכול להרגיש יום אחד בהיי, ואתה בטוח שאתה בדרך לגן עדן, ולמחרת אתה נופל כזאת מכה, שאתה אומר, איפה היה גן עדן? בכלל הייתי בעלייה לפני שזרקו אותי לתהום, אז העלו אותי למקפצה בשביל לדרדר אותי למטה. לא, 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 אתה יודע, לפעמים אנשים עולים, והוא לא יודע שזה רק בשביל לחבל. כי עכשיו שתולים אותך, צריך שיהיה למטה, שלא תוכל, שנדחוף אותך מהצוק, העלו אותך למעלה. מה שבא להגיד שרגשות, זה דבר נזיל, זה דבר שמשתנה כל יום. אתה לא יכול לדעת שהתקדמת בגלל שאתה מרגיש יותר טוב, כי לך תדע מה מחכה לך מחר. לעומת זאת, בשכל שלך, מה שהבנת, אתה לא יכול לא להבין אותו. זאת אומרת, אתה יכול להבין משהו נוסף, אבל אתה לא יכול לא להבין מה שכבר הבנת. אתה מסכים איתי? מה אתה מסכים? אני מסכים, אני פשוט חושב שהבלבול שיש לאנשים שהם יוצאים נגד השכל, שהם חושבים שיש איזה משהו שלישי שהם
מבינים באיזה מקום רוחני, כל שום... רגע, לפני זה, אני אומר משהו אחר. קודם כל, הבנת מה שאני אמרתי. מה ההבדל בין רגשות לשכל, נגיד? אם אתה מודד את עצמך לפי רגשות, מה הביטוי שבדבר? שזה נזיר. שזה נזיר. שרגשות, אתה לא יכול לדעת. אני מרגיש טוב, מחר אני מרגיש רע, מחרתיים אני מרגיש רע, פתאום אני מרגיש טוב, כאילו... אתה לא, אין לך דרך לדעת באמת אם זה יציב או לא. רגש זה דבר לא יציב. שכל זה דבר יציב. אם הבנת משהו, אם הבנת, אם אתה יודע משהו, אתה יכול לשכוח אותו, אבל אם הבנת... תראה, אם אתה זוכר משהו, נגיד, השפה העברית, אתה יכול לשכוח. אבל יש איזה הבנות מסוימות, שאתה כאילו חי אותם וחווה אותם, שאתה אין מצב שאתה שוכח, אתה יכול להביא משהו נוסף. אתה לא יכול לחזור פתאום אחורה, נגיד. כי אתה כאילו יכול רק תמיד להבין. אתה יכול לשכוח, ולא להבין. אני הבנתי הרבה דברים במתמטיקה. מה לעשות, לשכוח? אני הבנתי הרבה דברים במתמטיקה. ברור שאתה יכול לשכוח, אתה גם יכול גם לא להקשיב מה שאמרתי. לא, אני מבין אותם. אבל מה אמרתי? שיש דברים מסוימים שאתה מבין אותם ואי אפשר... איזה מילה עוד הוספתי? רגע, מה ההבדל באמת? איזה מילה הוספתי? חווה? דברים שאתה... כן, שאתה חווה אותם ביום יום. זה מה שאמרתי. מתמטיקה זה ידע. אתה יכול להגיד לדוגמה ללמוד נוסחה במתמטיקה. בגלל שאתה לא משתמש בה, אז בוא דימן לשכוח אותה. כי למה שאני אזכור את הנוסחה הזאת במתמטיקה? הם חוויות. אבל זה לא... לא, אני לא מדבר על מה זה חוויות. אני אתן לך דוגמה. אתה יכול לחוות משהו, יש לך איזו הבנה לגבי משהו, אתה חווה אותו בצורה מסוימת, ואחרי כמה שנים להגיע למשהו הזה ולחוות אותו בצורה אחרת, כי שכחת בכלל ש... לא הבנתי אותך או שאתה לא הבנת אותי, או שזה לא הבנו אחד השני. עוד פעם, מסתכל, תראה. יש הבנות מסוימות, שאם הבנת אותן, אתה כאילו לא יכול לשכוח אותן פתאום, אתה יכול להביא משהו נוסף, לדוגמה. כשאתה נפגש עם זה כל יום, אבל צריך כל הזמן להיות... כן. כל הזמן נכון. להתעסק עם זה. אתן לך דוגמה. נגיד הבנה של טוב ורע. נגיד אומר, אוקיי, אם אני רוצה זה טוב, אם אני לא רוצה זה רע. זה דבר שאם הבנת אותו, אין לך מה לשכוח אותו, כי אתה כל היום אתה בתוך זה. יכול להיות שאחר כך תביא משהו חדש על זה. אתה לא יכול לשכוח את זה. איך אתה יכול לשכוח כזה דבר? אם נגיד לדוגמה, הבנת שאין לך בחירה חופשית, נגיד, נניח. או הבנת שיש לך בחירה חופשית על הכל, נניח. אתה לא יכול, זה לא הבנה של שכחתי. מה שכחת? זה משהו שהוא ביום יום, אתה חי אותו. כן. עכשיו, הדברים האלה, ההבנות, הן נבנות. נבנות עד שמגיעות לקצה שלהן. בין כך ובין כך ובין כך. אני אומר כזה דבר. מי שרוצה להבין אותה, בשביל להבין אותה, צריך להבין את עצמו. מי שרוצה להבין את עצמו, בשביל להבין את עצמו, צריך להבין אותי. מי שרוצה להבין אותי, בשביל להבין אותי, צריך להבין אותנו. לא, זה טעם. עכשיו בוא נראה, כן, מה אתה רוצה להיות? אני, כל פעם, רוב פעמים שאתה אומר דברים כמו להגיע לסוף, או נוסחה, או לפצח את המנגנון, או דברים כאלה, אני ישר מלחץ. כי זה כאילו אני חופר באיזה מנהרה, ואז מישהו מאיזה מרחק של מיליוני קילומטר אומר לי, שומע, לכאן אתה צריך להגיע, ואז אני... מתייאש, בא לי להפסיק לחפור. אז למה חפרת לפני כן? אמרתי, אולי זה קרוב. אולי זה קרוב, אתה חופר קצת, מגיע. אז מה אתה מציע לעשות? פתאום מישהו אומר, שמע, יש לך עוד כמה מיליונים של קילומטרים. אתה אומר, בוא נו, אולי אני אשאר פה בכלא. כן, תשאר. והשאלה היא... מה השאלה? עכשיו, גם אם אתה מסתכל מבחינה עובדתית, לא, מה השאלה, גם מה השאלה? אם אתה מפצח את המנגנון, פיצחת. אם לא, תשאר בכלא, תספול. תגיד לי, מה לדעתך? יש בעולם 7 מיליארד אנשים, נכון? כן. כולם בכלא? אתה בכלא? כן. אוקיי. הוא נראה לך שונה ממך? אני לא יודע. באיזה כלא? באיזה כלא אתה נמצא? פה, בסדר. מי מחזיק אותך בכלא? הרצון שלך. כן. שאומר לך, זה תעשה, זה אל תעשה, זה שכה טוב. עכשיו תקשיב. יש חידת היגיון. מה תגיד אם כל העולם הזה זה משחק אחד גדול? זה משחק מחשב? אבל משחק מחשב מתקדם, כאילו שיש בו חושים וראייה, הכל משחק מחשב. ואם אתה רוצה לפצח את המשחק מחשב הזה, אתה צריך למצוא תשובה לשאלה. תשובה לזה, יש איזו שאלה ספציפית, אם תבין אותה, פיצח את המשחק. כן, אבל זו נוסחה מסובכת להבין אותה. אוקיי, אתה בתוך הלופ. הלופ שאומר, תרצה, רוץ, תשיג, צא, נביא לך עוד משימה. זהו, ככה, לנצח. תרצה, תתאמץ, תשיג. שתתאמץ, תשיג, שתסיים, תבוא, תעדכן, ניתן לך עוד משימה. זה הכל. ככה זה עובד.
ואם תרגיש שאתה עומד להישבר, ניתן לך להרגיש קצת טוב, אחרי שתירגע, אתה תמשיך לרוץ עוד פעם. אז או לפצח את הנוסחה המסובכת הזאת או לסבול? או שתבין למה לעזאזל זה קורה, או שתמשיך לרוץ. זה מאוד מעציב לשמוע את זה. מה אתה רוצה ממני? מה, אני בראתי את העולם? אתה יודע שאתה חושב שאני אלוהים, אבל אני לא היחיד. מה אתה רוצה? יש רצון. אתה קם בבוקר ואומר לך, תקשיב, לך לשם. אין שום נוסחה לפצח. שתביא לו את זה עכשיו. אוטוטו, זה כמה דברים פשוטים, צריך פה, צריך שם, זה... קצת להוריד את העוצמות, קצת להבין פה, קצת להבין שם, וזהו. כאילו, לא צריך להיות בן אדם מיוחד וחכם גדול. בשביל לצאת מהלופ. ואם אני אגיד לך את זה ואתה תאמין לי, ואז תראה שזה לא עובד. כאילו זה, עבורי לשמוע את זה, זה כאילו... טוב, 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 יש לי בשורה טובה. בשורה טובה אומרת. אוח, עכשיו אתה מדבר. איך אתה יודע מה בשורה הטובה? איך אתה יודע כמה היא טובה? בשורה טובה אומרת שמה שעזור לך לצאת מהלופ הזה, זה האינדיקציה הפוכה. אתה צריך לראות שהשכל שלך פחות מבין דברים. למה? ככל שהשכל שלך יותר מבין דברים, אתה יותר בבעיות. אני אתן לך דוגמה. אם נגיד פעם אמרו לך משהו, תראה, נגיד שנולדת כמעט לא הבנת שום דבר. אפילו הבנת קצת יותר מדי, אתה מבין? אתה כבר נולדת עם דפקט, אתה כבר מבין דברים. ואז כאילו אתה כל הזמן בתהליך של הידרדרות, אתה כל הזמן מבין עוד משהו ועוד משהו, ואתה אומר רגע, זה טוב, זה טוב, רגע, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה. מלא תסבוכות. אני אומר, אתה צריך לעשות תהליך הפוך, כמה שפחות להבין. נגיד לך, אתה רוצה משהו? אתה אפילו לא מבין את השאלה. איזה, למה? אני יכול לא לרצות את זה? אתה צריך לעבור תהליך של איבוד שכל. שכאילו שהשיפוטיות שלך מתחילה להיעלם. לאט לאט, עד שתחזור לשיפוטיות של גיל אפס. ואז גם מזה אתה צריך להיפטר. אתה כאילו צריך להגיע למצב שאתה אפילו לא יודע שאתה קיים. שאתה אומר, רגע, זה אני, זה לא אני, לא יודע. תגיד, זו בשורה טובה. זו בשורה טובה. הוא אומר לי, יותר קשה. הוא אומר לי, עזוב, אין לי כוח להפעיל את השכל. אני אומר, לא, כזה תיפטר ממנו. או שתפעיל את השכל עד הסוף, או שתיפטר ממנו עד הסוף. הוא צריך לעבוד הרבה יותר קשה. אני אומר לך, שאינסטינקטיבית, אתה יודע, להגיד בוא, כי להגיד לך תיפטר מהשכל, זה כמו לך בוא תשתגע. תבחר להיות משוגע, איך אתה יכול לבחור משוגע? אין לו משהו באמת מעודד, אבל... אין משהו מעודד. כן, יש משהו מעודד. שאם אתה רוצה להגיע יותר מהר, תרוץ יותר מהר. כואב לי בבטן לשמוע את הדברים האלה. תגיד לי, אתה חושב, אם אני הייתי יותר נחמד, היית אוהב אותי יותר, נכון? אבל מצד שני, בסדר, בסדר, לא אתה, אחרים אוהבים אותי יותר, אבל מה אתה רוצה, שנשקר אותך? מה אתה רוצה שנשקר? כאילו מה? אני איזה אינטרס יש לי, אני מבחינתי אגיד לך כך, תשתה את כוס המים הקדושים ותיגאל. מה אכפת לי כאילו? להציג את הבעיה שלו בצורה אחרת? להגיד את הבעיה בצורה... אני אומר לך דבר אחד. אני כל פעם שבעבר שנתקעתי ולא ידעתי איך מתקדמים, אמרתי אוקיי, אני זוכר שהוא אמר לי שאני צריך שכל. מי אמר לי? רבי נחמן. אמרתי, אוקיי, אני עכשיו ילך לעשות משהו שיפתח לי את השכל. אז הלכתי לשחק משחקי חשיבה, לא יודע, אמרתי, אני צריך לעבור את כל המשחקי חשיבה שיש, ועד שאני אפצח אותם. למה? כי אם יש משחק חשיבה אחד שאני לא מצליח לפצח אותו, אז איך אני רוצה לפצח את כל העולם הזה? הרי המשחק חשיבה הוא חלק מהעולם. אז אם אני לא מבין את המשחק חשיבה, איך אני מבין את העולם? אבל עשית את זה? התחלתי לעבור את כל המשחקי חשיבה, והתחלתי להבין, עד שאני אבין את הלוגיקה שלפיו עובד המשחק. יש נגיד משחקים שהבנתי שכדי לנצח את המשחק, אתה צריך נגיד מהירות, זה לא משחק חשיבה. יש משחקים שאם זה משחק חשיבה, עד שהבנתי את הנוסחה, חייב להביא את הנוסחה של העניין. איזה מעטף זה. תבין, אבל זה רק משחק בתוך העולם. אז אם אתה לא מבין את המשחק, איך תבין את העולם? לא רוצה להבין את העולם. אני אומר, אל תנסה להבין כלום. מרביצים לך, אל תנסה להבין למה. רע לך, אל תנסה להבין למה. גם כן איזשהו חיסרון. אם נגיד אתה קם בבוקר, אתה אומר לעצמך, לא רוצה להבין כלום היום. כן, אין שום חיסרון. איך מתחיל החיסרונות? כי אתה אומר, רגע, אני רוצה להבין. זה טוב לי או לא טוב לי? התחלת להסתבך, אז אל תבין כלום. אתה
אתה אומר, זה עיקר מיול באמצע, או שתבין הכל או שלא תבין כלום. יכול גם להיות באמצע, גם אופציה. נכון, זה כבר באמצע. ולסבור. כבר באמצע, עכשיו יש אחד באמצע שהוא גם בחוץ, יש אחד שהוא באמצע שהוא רק באמצע. מה שאני מנסה לומר עוד פעם, האינדיקציה היא, מבחינתי לפחות שכל. עכשיו שתבינו עוד דבר, לפעמים שאומרים לי, הוא הגיע. איך אני יודע אם הוא הגיע או לא? מאיפה אני יכול לדעת אם הוא הגיע או לא? עכשיו, מה זה הגיע? הגיע זה מרגיש שלמות. איך אני יכול לדעת אם הוא מרגיש שלמות או לא? אם הוא יזז. אה? אם הוא יזז. איך אני יכול לדעת מה בן אדם אחר מרגיש? מאיפה לי לדעת מה הוא מרגיש? הוא אומר שהוא מרגיש, שהוא אלוהים. איך אני יכול לדעת אם הוא מרגיש את זה או לא? אז אני יודע בצורה שכלית שכדי להרגיש משהו מסוים הוא צריך להבין משהו מסוים. בשביל להבין משהו מסוים הוא צריך שכל מסוים. אז אני רואה לפי השכל שלו, לפי עומק המחשבה, לפי זה נדעים, הוא הבין או לא הבין. האינדיקטור הוא שכל. אולי למשל אני סיימתי, ואני לא... וכאילו אני... האמת היא שזה נכון. אולי אני גם בחוץ וגם בפנים. זה כדי... ואני לא צריך כלום יותר. זה נכון. זאת האמת. אבל אתה לא מאמין לעצמך. אני חושב שמה שאמרת עכשיו זה נכון, רק אתה חושב שמה שאתה אומר זה לא נכון. טוב, אתה הבנת מה אני ניסיתי לומר פה? מה הבנת? אתה אומר שאין ברירה. אתה מתמקד לי בחלקים התפלים. לא, זה חלק העיקרי. לא, לא, זה חלק שקרה לך. אתה בעצם משמע, אתה צריך... יש לך מיליון קילומטר לרוץ, תתחיל לרוץ. תגיד לי, מתי פעם אחת שמעת אותי אומר שזה מיליון קילומטר? פעם אחת. אתה תמיד, מתי פעם אחת שמעת אותי מדבר על מרחק? על מרחק בקילומטרים? לא בקילומטרים, כדימוי. אני הסקתי את זה. בסדר. שמע, אני רואה אנשים רצים. מי אמר שזה מיליון קילומטר? מי אמר, אולי זה 20 קילומטר? כי אני רואה בן אדם פה מולי, אני ראיתי אותו אישית רץ 20 קילומטר. אני יודע שליותר מ-20 זה בטוח. ראיתי בן אדם אחר רץ 200 קילומטר. אוקיי, 200 קילומטר זה בטוח. אני רצתי איזה 150 קילומטר. אתה רואה אותו. אולי אתה לא מרחק, אולי אתה חלם מרחק. יש מרחק. אני עושה סטטיסטיקות. אוקיי, סטטיסטיקה שבסוף תמיד. אז מה המסקנה? עכשיו תקשיב. תראה, סטטיסטיקה שגם מתישהו אתה נולד. אתה יודע, אנשים מתים, אנשים נולדים. הרי אתה, אמנם יש כאלה שמתים, אבל יש כאלה שנולדים. חלק הולכים לפה, חלק באים לפה. יש אוכלוסייה שבאה, יש אוכלוסייה שהולכת. זאת אומרת, נגיד שאני אמות, למה אני חושב שאני אמות? כי הם מתים. אבל רגע, אבל אני אבוא בעוד לופ אחר כך. זה לא שרק מתים. אתה אומר, טוב, אם כולם מתים, אוקיי, בסוף זה נגמר. אבל מה, גם נולדים כל הזמן. כאילו, זה לא נגמר. אחד מת, אחד נולד. באופן סטטיסטי גם יותר נולדים ומתים. אולי זה מעבירים איזה מקום אחר, ששם נולדים פחות. שזה יקום, ששם נולדים פחות ומתים יותר, ואז גם מעבירים אותם לפה, איך תדע. כי אין הרי בעולם יותר מוות מחיים. אני אמרתי משהו אחר, תסתכל. תראה, בשכל שלך אתה מבין שרע בן אדם מרגיש בגלל שהוא חושב שהוא חייב משהו והוא חושב שמחויב שזה לא ככה. כן. ככל שהוא חושב יותר שהוא חייב משהו והוא חושב יותר שחייב שזה לא ככה, ככה רע לו יותר. זה ברור לך הגיוני, כן. בשכל יפה. עכשיו, תראה, אני טוען שאם הוא נגיד יצליח להפעיל את השכל שלו, הוא יגיע למצב שהוא לא יהיה בטוח מה קורה ושהוא לא יהיה בטוח מה הוא רוצה. יגיע, אבל בינתיים הוא רץ. יגיע, אבל בינתיים הוא רץ. רגע, חכה אתה. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר כזה דבר. אם אתה רוצה לדעת כמה הוא יתקדם או לא, איך אתה יכול לדעת כמה הוא יתקדם או לא? אני אומר שאתה יכול לדעת, אבל אני אגיד שאתה יכול לדעת. השאלה היא כמה הוא אמיתי עם עצמו שכל דבר... שהדברים המחויבים נראים לו כאפשריים. זאת השאלה. יש בן אדם שהוא קם בבוקר, הוא רואה עולם, אומר, אני חייב את זה, חייב את זה, חייב את זה, חייב, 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 כאילו מלא חובות, יש לו חובות מטעם ועבודה חדשה. יש בן אדם שאומר, רגע, אני לא חייב את זה, אני חייב את זה, לא חייב את זה, לא חייב את זה. מתחיל להתנקז למהויות, הצורות לא מחויבות, המהות מחויבת, נגיד. אני טוען שזה התהליך. שאתה לוקח דברים שנראים לך מחויבים, הופך אותם אפשרי, אפשרי, אפשרי. עכשיו, הדבר שגורם לך לקחת את הדבר המחויב ולהפוך אותו לאפשרי, זה השכל שלך. מה את אומרת? מסכימה? דברי, דברי. כן, אני מסכימה עם כל מה שאמרת. מה את חושבת? אני חושבת
לגבי... מה שאת רוצה. לגבי המחויב האפשרי? כן. כן, זה ככה. שמה? תראה, אנחנו דיברנו למטה על המחויב הזה, שכשאני הגעתי אליך, הגעתי עם מחויבים בלי לדעת שאני... כל החיים שלי זה מחויב אחד גדול. ולהסתכל על דברים בכל מיני היבטים, זה השכל, כמו שאתה אומר, זו באמת התפתחות של השכל, וזה נכון. זה בעצם, להסתכל על דברים, אם שיש כל מיני היבטים לדבר, וזה הופך את המחויב לאפשרי. לא יודעת אם הספרת את עצמי, נכון? אבל... והשכל נותן לך גם לתמרן בין הדברים. כי אם אתה נגיד לוקח סמים, נגיד, המחויב הפך לאפשרי, נתקעת עם מחויב אחר, וזהו. אתה לא יכול לשחק עם זה, כאילו אתה רק עובר מחויב אחד למחויב אחר. ברגע שהשכל שלך מתפתח, עכשיו אתה יכול לשחק. אתה באמת יכול לשחק, להגיד, אוקיי, רגע, בוא נסתכל על זה ככה, בוא נסתכל על זה ככה, רגע, כאילו, אתה באמת יודע איך המנגנון עובד, ברגע, אם אני אסתכל על זה ככה, נרגיש טוב. אם אני אסתכל ככה, נרגיש, יש לי בחירה. המטרה היא לא לדקל, אה? זה מדהים שזה עובד. זה עובד. זה עובד, לפי כמה שהפועל פתח. נכון. ולפעמים לא מרגישים, עד שנתקלים בסיטואציה מסוימת, שהייתה מאוד קשה, ואתה פשוט מסתכל על הסיטואציה הזאת, כל מיני זוויות, זה לא מחויב, זה אפשרי, יש כל מיני היבטים, ואין את התחושה שזה עלה לפני, בפעם. יש תחושה אחרת. יפה, ומי זה שניווט אותך מהתחושה הזאת לתחושה הזאת? החשיבה. נכון. עכשיו, האם בסופו של תהליך את לא מסוגלת יותר להרגיש רע מהדבר? או שאת גם יכולה להרגיש רע? גם יכולה להרגיש רע. גם יכולה להרגיש רע. יפה, ועכשיו יש לך את הטווח. עכשיו, ברגע שהבן אדם יש לו מספיק שכל, עכשיו הוא שולט. איפה בא לי להיות היום? ימין השמאל אחורה קדימה. מה אתה חושב? אני מכיר את התיאוריה הזאת, אפילו מכיר אותה טוב. אני מבין את זה, מבין את ההיגיון. אני רק אומר ש... עכשיו, למה אתה מדבר על מרחק? למה אתה מדבר על מרחק? כי אני חווה שזה מאוד קשה להזיז את הגלגלים האלה. ואין לי כוח למאמץ הגדול שזה דורש. ואני לא אוהב לשמוע את זה שאם לא תפעיל, אם לא תפתור את זה, תשאר בכלא. ואם זאת האמת, מה לעשות? אז בסה. לא עדיף שמישהו יגיד לך את האמת. אני בסך הכל משתף את האנשים פה בצער שלי. הפחדים שלי בנוגע לזה. למרות, תקשיב, רק תשימו לב בלי שמות וכאלה, וכך נגיד אותו לדוגמה. קח אותו לדוגמה, וקח אותך לדוגמה. איזה אותו? הוא. יש שם לך, כן. הוא שהגיע כדי לפגוש אותך. תקשיב משהו, תקשיב, תראה. אתה נגיד, דיברתי איתך על איזה נושא, אמרת לי שאתה רוצה משהו. עכשיו, הרי כבר לפני הרבה זמן חפרנו, אמרנו שאתה רוצה משהו אחר, מהות וצורה. אבל אתה עדיין, היום עוד פעם קפצת לי עם הצורה. קח אותו לדוגמה, הוא היה בסיפור די דומה, סיפור די דומה, אבל הוא כיום, באופן יחסי, כשהוא רואה את הדבר מולו, הוא לא רואה את, הוא הרבה פחות רואה את הצורה, הוא רואה את המהות, כאילו... עוד חפירה, עוד חפירה, עוד חפירה, עוד חפירה, עוד חפירה, עוד חפירה. כשמגיע הדבר מול עיניו, הוא לא רואה, הוא לא אומר הצורה חסרה לי, הוא אומר, לא, בכלל הצורה לא חסרה לי, חסר לי המהות של הדבר. זה סוג של בן אדם שהחשיבה שלו התפתחה, והוא רואה את המהות של הדברים ולא את הצורה. הוא יותר קרוב לפתרון באופן יחסי, בנושא הספציפי הזה, אולי אצלך זה בתת מודע בדברים אחרים. באופן יחסי, הוא יותר קרוב לפתרון של המשוואה, כי אם יש צורה, והוא רואה את המהות שלה, מסקנה אופרטיבית, לוגית, הוא יותר קרוב להבין את המהות של המציאות. נגיד, אתה לוקח, נגיד שהמטרה היא להבין את מהות המציאות, להבין את שורש הסבל, להבין את שורש הסבל. מטרה יותר פשוטה, להוריד את הצורה הזאת, להוריד את הצורה הספציפית הזאת שדיברנו עליה. נניח מה שהוא עשה. כן, אבל הוא עשה את זה, אבל הוא באופן יחסי עשה את זה. האמת או לא האמת? להוסיף איזה משהו? כן. הוא אומר שאין לו כוח לעשות את זה. קודם כל תענה לו, אחר כך תוסיף. כן, כן, כן. מסכים עם הכל, נמשיך. לא, תגיד לו בשפה שלך, שהוא לא יאמין, תגיד אתה ממך.
אתה נפטרת מהצורה הזאת. כן, באופן יחסי. לא נפטר מהצורה, לא נפטר מהצורה. עכשיו יש דברים אחרים, אני מבין שזה משקף לי משהו אחר, אני פשוט... הוא לא נפטר מהצורה. סיטואציות נגיד דומות שעשו לך סבל מאוד גדול, אתה יכול להיות באותה סיטואציה ולהגיד, אה, זה בכלל זה, זה לא מפלט. כן, כן, אני לא רואה את זה כבר, זה כבר משהו אחר. עכשיו שים לב, זה לא שהצורה לא מפריעה לו, זו כמעט לא רואה את הצורה, רואה את המהות שלה. כשהדבר קורה לו, הוא כמעט לא רואה, הוא כמעט לא חושב, מפריע לי מה הם חושבים, מפריע לי מה אני חושב על עצמי נגיד. זה כאילו אינסטינקטיבי, זה סוג של הבנה שאם אתה חי אותה, אתה לא יכול לשכוח אותה נגיד. מה אתה רצית להוסיף? הוא אמר שאין לו כוח להשקיע בזה. כן. ואני חושב, כי הוא כנראה לא חושב שזה חשוב מספיק. הוא כנראה אומר, יש משהו יותר חשוב, או אם הוא היה חושב, זה הדבר היחיד שצריך לעשות פה. היה לו כוח, היה לו, הוא היה אומר, זה מה שיש לעשות, אין משהו אחר. אני מבין מה אתה אומר. כן, כאילו יש דרך קיצור. כי אולי יש משהו אחר, אולי הם, כמו שהם עושים את זה, יותר קל, יותר טוב. כנראה אתה חושב שזה הדרך הבלעדית. עכשיו, כך אותך נגיד שאתה מחפש דרך קיצור. מה הוא חיפש בהתחלה? גם הוא חיפש לי דרך קיצור. כל אחד מחפש לי דרך קיצור כלשהי. ולפעמים הדרך קיצור זה ללכת בדרך הנכונה. כי בכל מקרה אתה בסוף צריך ללכת בדרך הזאת. אז למה לך ללכת סחור סחור, אם בסוף אתה בכל מקרה צריך לעבור דרך המסלול? עכשיו, מה לעשות שמה שאני אומר זה גם הגיוני? אתה יודע, מילא אם זה היה איזה אמונה כזאת. אז אתה אומר, רגע, למה לי להאמין לו שזה הדרך הנכונה? מי אמר זה הדרך הנכונה? כי אני לא רוצה להשלים עם זה, כדי לא להתחבר לחיסרון. הרי גם יכול לבוא איזה רבי ולהגיד לך, כן, אתה לא הולך בדרך הנכונה, בעולם האמת אתה תגלה ש... הבנתי מה אמרת. בסדר, בעולם האמת, עכשיו אני לא מגלה ש... אבל פה מה שמחזה זה הגיוני. אמת? כאילו, אני לא רוצה להשלים עם זה, כי אז אני אחווה את החיסרון הרבה יותר גדול. מצד שני, יכול להיות שמתחווה את החיסרון יותר גדול, גם תקבל יותר מהר את התשובה. כזה יותר תרצה את התשובה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? אם אני אחווה את החיסרון, אז אני אתחיל לרוץ כדי להשלים אותו, כדי לפתור אותו. כשאני לא מזדהה עם זה, אז אני פחות סובל, במרכאות. אז אני כאילו אומר, טוב, מה אני ארוץ עכשיו? אני לא כזה סובל. אם אני אסבול יותר, אני אתחיל לרוץ. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד משהו, שמי שגם לומד פה, כפי שצריך, אז בעיקרון, גם הוא בשאר התחומים בחיים, אם הוא רוצה להצליח, אבל הוא מצליח בהם. כי בסופו של דבר, כדי להצליח בדברים, אתה צריך להבין את התהליך. אם אתה רוצה להצליח במשחק, צריך להבין את חוקי המשחק. עכשיו, מי שלומד פה, הקטע של השכל מתבטא לך בכל תחום. כאילו זה לא רק בהבנה הפנימית, זה ההבנה הפנימית זה התכלית במחרות, אבל כאילו יש לך מלא קופונים אתה גוזר בדרך. כן, אבל עוד פעם חוזרים לעניין של ההזדהות עם הדרך הזאת, היא בעצמה חיסרון כל כך גדול, רגש כל כך דומיננטי אצלי, שהקופונים שאתה גוזר זה כאילו... לא, אני אומר את זה לא כקופונים, אני לא אומר שזה בשביל הקופונים, אני אומר כאינדיקציה לאם אתה מתקדם או לא. עכשיו אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אני רק אומר מבחינתי, אם אתה רוצה לדעת עד כמה אתה מתקדם, תבדוק את היכולת השכלית שלך. תפיסתית, האם אתה רואה דברים אחרת, לא רק רואה דברים אחרת, כי רואה דברים אחרת, יכול להיות שגם שיגעו אותך ואתה רואה דברים אחרת. יכול להיות נגיד שסיממו אותך ואתה רואה דברים אחרת, בסדר? זה לא הכוונה. הכוונה ברמת מורכבות של תהליכים. נגיד ביכולת לקחת דבר ולראות ההפך שלו ולראות ההפך של ההפך של ההפך, נגיד 10 מהלכים, דוגמה. אני נגיד לפני שהבנתי את עצמי, אחד הדברים שהכי מוזרים לי היו, הספר ליקוטי מורן של רבי נחמן. מי שקרא את זה, זה ספר מורכב שחבל על הזמן, הוא כאילו מתחיל להגיד משהו, ואז הוא בונה עוד איזה רעון ועוד רעון ועוד רעון ועוד איזה... בסוף הוא מחבר לך אותם, ואז הוא מביא עוד משהו, ואז הוא מחבר לך כל מיני פיתוחים.